דיסק און קי, מבחן, לא הכנתי סנדוויצ'ים. היי, אני יורדת. ביי. זאת עדי. עדי הרכזת שלי. כל יומיים אני מגיעה לעדי ואני אומרת לעדי, אני עוזבת. ואז אחרי יום אני מגיעה אליה ואני אומרת לעדי, החלטתי להישאר. ואז אני כל פעם מגיעה, אני אומרת לעדי, אני חייבת לדבר איתך על משהו, וזה אומרת לי, מה, את עוזבת? ומדי פעם יש הברקות כאלה, ואני אומרת לה, עדי, אני רוצה להגיד לך, אני מורה דגולה. שאני פשוט מורה מעולה. זה הדבר הכי יפה שתראו היום, ללא ספק. ביום שישי. כלומר, בשעות הבוקר אנחנו ניפגש, נעשה חזרה לחומר, ואז תוכל להשלים גם את הדברים שחסרים. בסדר? אני במהלך הלימודים ילדתי 2 ילדים, שלישית נולדה ביום שהגשתי את התזה בערך. ביי מתק. בוקר טוב, דוד. מה נשמע? בוקר טוב. לאן אתם הולכים? אוקיי, אבל ב7:45 אתם בכיתה. וואי, יש לי מלא דברים לעשות. בצבא רציתי, כמו כל הבנות, להיות מקית, מפקדת, כל הדברים האלה. ואז החליטו שאני אהיה מורה חיילת, ואני בכיתי בכי מרורים. אני אמרתי שאני פשוט בכיתי שם כאילו, אני זוכרת שאמרתי, אני מורה. להביא רשימה של התלמידים שלי מהסקירות במגירה. תודה רבה. אני עולה לכיתה. לפני שאני נכנסת לכיתה, יש איזושהי תחושה של מין לחץ כזה, או איזשהו פחד כזה, כאילו משהו לא טוב יקרה, אם אני לא אצליח, מה יקרה אם אני לא אצליח להשתלט עליהם, מה יקרה אם, כל מיני דברים כאלה של אם. בפועל אני נכנסת לכיתה ואין סיטואציה שבה אני לא מצליחה להשתלט על התלמידים. ט5. אוקיי, בוקר טוב לכולם. כל פעם שאני נכנסת לבית ספר חדש או לכיתה חדשה ואז הגיעה מורה אתיופית, אז אני ישר רואה את המבטים, את העיניים, את הפרצופים, שאלות. כאילו אני יכולה כבר ככה לדמיין מה עובר להם בראש, גם כשאני נכנסת לחדר מורים. אוקיי. נועה, מה נשמע? תלמידים שזורקים כל מיני, שרים לי שירים כאלה באמהרית, או כל מיני דברים כאלה שאני לא יודעת מה לעשות עם זה אפילו. כל מיני שירי דן רייכל כאלה. כן, כאילו, מה לעשות עם זה אני לא יודעת. איפה אורל? יש משהו מפחיד להיכנס לבתי הספר. אתה נכנס לשם בן אדם עם ערך עצמי, ואתה לא יודע איך אתה תצא מכיתה. זה דבר שהאדם הסביר חושש ממנו. יבזו אותך, יעשו, יזרקו עליך גירים, יש כל מיני גם תדמיות שמסתובבות. שנייה, עשה, בבקשה, בהצבעה, אלא כמו שונונוי. מי שסיים בית ספר, אחרי זה לחזור לבית ספר, בתור אדם מבוגר, זאת חוויה מעניינת, מיוחדת, היא לא תמיד פשוטה. אבישי, מה נשמע? חיי עם אוקטביה? כתוב פה יש איזו הכנה לשיעור. אל נא תעקור נטוע, אלא אם כן זה בדיוק, אלא אם כן זה לצורך דידקטי. אני מקבל את עצתו הנפלאה של אלי דהן, ומכין עזרים דידקטיים בשביל שחזון חיבור הענפים ייפול על עיניים קשובות ואוזניים קשובות. אולי ניקח משהו אחר דווקא פה, שיהיה קצת שונה. טוב, זה נראה לי בסדר.
איך לא? טובה, בוקר טוב. ליצני י"א 3, נו. אוקיי, חבר'ה, אנחנו ממשיכים את הלימוד שלנו במסגרת, דניאל, במסגרת היחידה, חזון שני העצים. חלקכם בוודאי תהו מה פשר הצמחייה הזאת, שהרי אנחנו לא במגמת חקלאות. יכול להיות שהשם שבכותרת מתחיל לרמוז למה אנחנו מתכוונים. אחת המשימות בהקשר של חינוך עיוני היא באמת לייצר ספקנות לגבי דברים, לייצר ערנות, סקרנות לגבי החומר ספציפית שאותו אני מלמד, וגם בכלל, להראות שהעולם מפולש ושיש קשר בין מקצועות, ושהמציאות שלנו מתכתבת עם המציאות שהייתה פעם, ועם הטקסטים. יחזקאל מביע את התקווה שיבוא היום ויהיה הייחוד המחודש. אנחנו נשמע את זה בשיר של מאיר אריאל, כתונת פסים. אחד השירים שאני הכי אוהב. כל אמני ישראל, או רבים מאמני ישראל שרים את זה. יובלות על יובלות לא התראינו, ופתאום נפגשנו כאן, לא הכרנו, כל כך השתננו, טוב שהשארנו סימן. מה הם עשו לך? אתה בכלל לא דומה לי, ואיך התייחדת לי אחי, אתה לא נראה כל כך ישראל. האמת שתמיד ירון, בעלי, אז תמיד הוא אומר שהוא עובד במשרה אחת ואני בשתיים, כי אני ככה מסיימת היום עבודה, שמסיימים אותו מותשים, הרבה פעמים זה מלא שיעורים אחד אחרי השני שדורשים לך ככה הרבה אנרגיות, והוא יושב לו במשרד. לשים אצבע ולסמן איפה מתחיל הסיפור. מישהו עוד לא פתח? מתן, אם אתה לא רגוע, אתה גם כן לא תהיה פה. אז כאילו מגיעים לעבודה האמיתית, להיות עם הילדים, עד שהם הולכים לישון, ואז כשהם הולכים לישון ככה 8, מסיימים לארגן, לשטוף את הבית, לסדר, אז הם מתחילים לבדוק מבחנים, להכין את השיעורים למחר, כאילו, אין לי, זה לא שאני, כאילו, יש לי זמן אחרי צהריים לשבת על דברים וזה, זה בערבים, אם אני לא נשפכת. קשה לי עם זה שזה מקצוע שהוא... בוא נגיד, הייתי מאוד שמחה שזה היה מקצוע שהוא יותר נחשב ושהמשכורת הייתה יותר גבוהה. כאילו, בעיניי משכורת זה מאוד משמעותי. גם בגלל שאתה באמת רוצה לפרנס בכבוד, וגם בגלל שזה סוג של סטטוס, כן. אוקיי, בהחלט אפשר לקבל, עמוס ככה מפרש את זה בצורה, אני לא הייתי הולכת בדרך הזאת, אבל באמת אפשר להסביר. אני חושבת שזה, אפשר להסביר את זה ככה. המורה ברגע שהוא נכנס לכיתה, הוא בעצם ממש מביא את עצמו, ואתה יכול, כל תוכן זה נורא שאלה של איך אתה בוחר להציג אותו. ואתה יכול להציג את זה בתור אמת מוחלטת, או שאתה יכול, נגיד, את כל העניין, את כל התפיסה הביקורתית, ואתה יכול להציג את זה בתור תפיסה, אין לי בעיה ללמד משהו שאני אומרת שזה כאילו תפיסה ביקורתית, תפיסה של החוקרים. אני לומדת את זה בצורה מכובדת, אני לא מזלזלת בזה, אבל כאילו אני לא מחייבת אף אחד להאמין בזה. השכבה שאני מחנך זה כיתה היפראקטיבית שבשיעור האחרון גרמה לי לחשוב איך אני כן יותר מתאים את החומר לרוח הכיתה. אין לי ספק שהאנרגיות שפורצות הן גם כתגובה למה שמלמדים ואיך שמלמדים. יש שם תלמידים שאתה צריך שיצליחו, ולי כמורה זה מאוד קשה, כי נגיד בכיתה כזאת יש נגיד 6 תלמידים שהם על 0. על 0, הם לא עושים כלום, כלום, כלום. עכשיו, בשביל להעלות אותם ל-0, הם חייבים יחס אישי. אבל ללמד 9 כיתות ולתת לאותם 6 את היחס האישי ואת הנבחרת ואת הזה ואת הזה ואת הזה, זה בלתי אפשרי. זה, נגיד ברמה של לשבת עם תלמיד ולתת לו שיעורים פרטיים, אין לי את הפניות לזה. אז זה כאילו תלמיד שאתה יודע שהוא נשאר מאחור, שהוא לא לומד, הוא לא איתך. לשא תפילה לאלוהים שיהיה בסדר. מעניין איך יהיה עכשיו השיעור.
לשבת, להוציא תנ"ך, לפתוח כבר בירמיהו י"ב. אתם זוכרים ששיעור שעבר סיימנו את פרק ב', נכון? סיימנו את ירמיה ב'. בסדר, שבו. תוציאו עכשיו, כמו שלא הוצאתם, קלסרים, להוציא את הקטע של הרטמן. אנחנו דיברנו על פעם שעברה, אני רוצה לחדד כמה נקודות, ואז נמשיך לקטעים הבאים של היום. אחד האתגרים שמעניינים אותי בחינוך ובהוראה, זה היכולת לקחת רעיונות או תכנים מאוד מורכבים, לפשט אותם, להפוך אותם לנגישים, גם לאלה שלא באופן מיידי התחברו אליהם, מבלי לוותר על האיכות, מבלי לרדד את התכנים האלה. כלומר, אפשר להתפעם מקטע של הרמב"ם, השאלה, האתגר החינוכי, איך להפוך אותו לנגיש, מעניין, רלוונטי לתלמיד, ובכל אופן לא לעשות פופולריזציה זולה של התכנים. ולכן אומר הרטמן, חשוב מאוד שלא רק נתייחס ונגיב אל מה שהסובבים עושים לנו, אלא נחשוב מה התכנים שאנחנו רוצים להביא לידי ביטוי במדינה שלנו. הרטמן מעמיד את זה מול זה. הוא אומר, אנחנו צריכים להיזהר שלא להפוך את השואה לזיכרון המעצב, כי אז אנחנו נהיה באמת קליפה בלי תוכן. אני כבר תופס את המציאות, את החומר, דרך העיניים של התלמידים. כלומר, אני חושב שזה מפתח גם, כשזה נעשה נכון, רגישות גבוהה לזולת. בשיחה שלי עם חברים, אם אני יכול להבין איך הם רואים את הדברים, מה הקושי בלתפוס את המציאות, את דרך ההסתכלות שלי, אפשר לא לקחת דברים כמובן מאליו. אומר שאסור להגיד שאנחנו פה בזכות השואה. למה? בגלל שהרבה אנשים מצדיקים את הקים שלנו פה בארץ ישראל בזכות השואה. ומה הבעיה? אבל עכשיו כאילו יש שאלה, אם נגיד לא הייתה שואה, אז לא היה לנו זכות להיות פה בארץ ישראל? קודם כל שאלה ראשונה, אם אנחנו מצדיקים את הקיום שלנו במדינת ישראל רק בגלל השואה, זה אומר שמדינת ישראל היא בראש ובראשונה תגובה למה? השואה. תגובה לאנטישמיות בכלל. זאת אומרת, מה תוקפה של מדינת ישראל? חיצוני או פנימי? חיצוני. אני חושב שזאת גם המטרה שלי כאן כמחנך. לא דווקא לחילונות או לדתיות או מסורתיות או כל דבר אחר, אלא ליצור חוויה טובה, משמעותית לתלמידים, שדרכם יראו את העושר הרב של היהדות. בדרך כלל כל אחד חושב שהיהדות היא משהו מאוד צר ומצומצם, לאו דווקא מה שהוא חושב. הרבה פעמים גישה חילונית תתבטא ותגיד, אני לא הכי מחובר ליהדות, היהדות היא, ומה שהחרדים אומרים, מה שדתיים לאומיים אומרים, בכל מקרה לא הוא. ומה שחשוב להבין קודם כל באמת את ריבוי הפנים ואת העובדה שכל אחד מהתלמידים יכול להיות שותף באופן פעיל, וזה הכל עניין שלא מה אני צריך, אלא מה אני רוצה. אני שמח עם מה שאני עושה, כי לעבוד עם אנשים ולהתעסק בחומרים של מחשבת ישראל, של תנ"ך, שמבחינתי זה הזהות שלי, זה הדברים שאני חושב באמצעותם. זאת זכות מאוד גדולה, וגם ללמד, גם ללמוד את זה. אני בפירוש כן שמח ומרגיש שזה מקום שמעורר אותי ונותן לי הזדמנות לבוא לידי ביטוי, להשפיע. אני חושבת שאתה שואב סיפוקים גם ממקום שכאילו שאתה נהנה, שכיף לך בכיתה, אז זה משהו שמאוד מדרבן אותך, שכיף לך בחדר מורים. אני חושבת שמה שאני שמה עליו דגש בכיתה, זה איך אנחנו, כל העניין הזה של איך אנחנו מתייחסים לאנשים אחרים. זה אני חושבת, אפשר להגיד שזה במוקד שלי. הסתיים הפרק שבו אני מחויב לרביבים, ואני נשארתי והייתי מורה, ואני מתכנן להיות מורה עוד שנים רבות. אין לי שום שאיפות אחרות מלבד להיות מורה, זה מה שמעניין אותי. זה מה שאני מרגיש שאני טוב בו, אני לא חושב שאני אהיה טוב באדמיניסטרציה. יש את הבדיחה על הזקן מקיבוץ נען, ששואלים אותו, האם השפיע לך לעבוד במפעל הממטרות כל השנים האלה? אז הוא ענה, אז אני שומעים בקולי הצרדרד שזה השפיע עליי. אני חושב שזה מעורר הרבה שאלות, האם אנחנו סוחבים את המקצוע הזה גם הביתה. אני מקווה שאני לוקח איתי את הצדדים הטובים שלו,
גם לחיים וגם למשפחה, להורות.